עוד איחור כזה, אתם אוכלות קעקועי חינה בטיילת. סליחה. אחר צהריים טובים, צוות מלון תקלים. הצטרפו אלינו היום 4 עובדים חדשים, אז אין סיבה שלא נייעל זמנים. את ואת. קילוף חדרים. מה זה אומר? ואת אולי להחליף מצב. דממה שם. סליחה. אתם, בר בריכה, ובבקשה, להיצמד לתפריט שייקים. לא להתחיל להיות לי יצירתיים פה. את, ניקיון לובי, שאיבת שטיחים ואבק. המנהלת שרי? סובל דיחוי. רק להגיד שאני מתנדבת להיות איתה בניקיון ולהסביר לה איך עובד הציוד. יוזמה יפה. אתן ביחד. מה הסיפור של הזאת? מה? לא שמת לב שכל פעם שאנחנו מתלחששים פתאום מצצה? תשחררי, סתם נסה להיות חמודה. כן. סליחה, המנהלת, פשוט לא אמרת איפה אני. סמוד אליי. 115 חדרים, מחכים לראות את הקסם שלך עם המגבות. הלאה, נשמרת נעימה. את, בואי קחי את השואב אבק. קל.